Okay. Größten Dank, Vera. Wir heben on unsere Treffung. Heint ist der 2. November, נכון? 2023. Und wir treffen sich in der Rahmen von Lern Jiddisch und Jiddisch Literatur online. Und eider mir lehnen weiter Sholem Aleichems נשתוק העינייס, will ich der Monen 3 Sachen, wo sind verbunden mit unser Zoom. נתנאל, אני כבר לא זוכר, אתה מבין את היידיש שלי? פחות או יותר, אבל אנגלית או עברית כמובן אני אבין יותר. ברור, אני אעבור לזה בעוד כמה רגעים. Die erste Sache, was ich will der Monen, the first thing I want to mention is that Efraim Berkovich סוף סוף העביר לאינטרנט את כל הפגישות שלנו עד לאחרונה, עד 283. במשך כחודשיים היינו תקועים באינטרנט עם פגישה מספר 276. לפני יום, כשנחמה כותבת לברקוביץ' הוא עושה את זה. אז אתמול הוא העלה את הפגישות שלנו לאינטרנט עד מספר 283. כך שמי שלא היה בכל הפגישות וירצה לדעת מה קרה, יכול למצוא את זה מוקלט באינטרנט. הדבר השני שאני רוצה לספר הוא שהיום כאשר עבדתי עם גליה שאולי, האסיסטנטית שלי, אנחנו הכנו מאמר על בסיס אחת הפגישות שלנו בזום, מאמר שנקרא, ואתם שמעתם את זה בזמנו, מונולוג עם פליינם אהרון צייטלין והמונולוג עם פליינם יידיש שלו. למה עשינו את זה היום? הקלדנו את זה. עכשיו זה קיים כטקסט, ועשינו את זה מפני ששמחה סיאני, שאותה אני בטח הזכרתי, היא כיום העורכת ואדיטור של כתב עת בשם ידע עם. כתב העת הזה הוא כתב עת לפולקלור יהודי שקיים מ-1948. העורך של כתב העת הזה במשך עשרות בשנים היה מר יצחק גנוז, אבל לפני 3-4 שנים הוא פרש בשל גילו המתקדם, כיום הוא צריך להיות 90 פלוס, ושמחה סיאני
שהיא ירושלמית, סופרת, מספרת סיפורים, לקחה על עצמה להיות האדיטור של 3 או 4 גיליונות האחרונים של ידע עם, והיא טלפנה אליי לפני כמה ימים ואמרה לי שהיא נמצאת בדפוס והיא רוצה להוציא מה שכנראה יהיה הגיליון האחרון של ידע עם. היא רוצה לסיים את תפקידה, ואחרי שהיא תסיים אני לא חושב שיהיה מישהו שימשיך. כתב עת שקיים כל כך הרבה שנים, כתב עת חשוב מאוד לחקר הפולקלור היהודי בכל העדות בעם ישראל. במשך עשרות השנים שיצחק גנוז היה העורך, הוא גם היה חוקר פולקלור יהודי. נכנסו לידע עם שהיה מופיע כפעמיים בשנה, עשרות מאמרים, כולל פולקלור יידיש, וכאשר שמחה סיאני טלפנה אליי, אמרתי לה, ביקשה שאשלח לה מאמר, אמרתי לה שתוך 3 ימים אני שולח לה מאמר, שהוא בעצם מאמר על בסיס אחד הזומים שלנו, אהרון צייטלין, בחיבורו מונולוג עם פליינם יידיש. זה מבוא שמנסה להסביר מהי החשיבות של מונולוג עם פליינם יידיש. אנחנו עסקנו ועוסקים עדיין, לא עסקנו, כן? במשך, אני כבר לא יודע לספור, איזה 6, 7, 8 פגישות בקריאת הטקסט של מונולוג עם פליינם יידיש, הטקסט ביידיש, תרגמנו לעברית וקצת לאנגלית, וניתחנו את המונולוג של אהרון צייטלין כיצירה ספרותית, ועמדנו במשך כמה שבועות על חשיבותו של המונולוג בהיסטוריה של תרבות יידיש במעבר של יהודי מזרח אירופה שהיגרו לארצות הברית. הקדשנו לזה שעות רבות, ואני חייב להגיד בשבועות האחרונים אני עובד עם גליה על תמלול, הדפסה של הפגישות האלה שלנו, שהיו לנו, אני חושב, 5, 6, 7, 8 פגישות איפה שדנו במונולוג עם פליינם יידיש, ואני רואה שיש כבר ספר שלם שאפשר לפרסם בדפוס
בהשתתפות הנדיבה שלכם, כי אם אתם זוכרים זה היה אינטראקטיבי, שאלתם שאלות, אני שאלתי שאלות, נתתם תשובות, ואני נתתי תשובות, ותוך כדי העבודה שלי עם גליה שאולי על ההקלדה של הפגישות שלנו בזום, אני עובר על הטקסט של הפגישות, טקסט המוקלט, אני קצת עורך אותו, מקצר פה, מקצר שם, מוסיף פה, מוסיף שם, ואני חושב שיש לנו ספר מעניין וחשוב ביותר על התפתחות תולדות תרבות יידיש במעבר של ההגירה ממזרח אירופה לארצות הברית. מכיוון שבתמלול אני לא אומר את שמות המשפחה שלכם, אלא אתם מוזכרים בתשובות שלכם רק בשם הפרטי, אני חשבתי שזה לא מספיק, שם פרטי לא מספיק כדי לזהות מי מדבר, ולכן לא שאלתי את רשותכם להזכיר שם פרטי. אני מקווה שכשאגמור לעבוד עם גליה שאולי על הקלדת הפגישות שלנו בקשר למונולוגים פליילים יידיש, יהיה לנו ספר שכולנו תרמנו לו בפגישות הזום שלנו. האם מישהו רוצה להגיד לגבי זה משהו? אימי, לגבי האפשרות שנוציא ספר עם הדיונים שלנו על מונולוגים פליילים יידיש. מה את אומרת, אימי? Well, yes, I remember when we were one of the meetings where we were having a very interesting discussion, and you remarked that you thought that this poem never had a full analysis and deserved one, and Right. that what we were doing in the class was important. Right. So this is going to be my claim to fame. Claim to fame. What you must Yeah. explain to me the idiom in English. What is claim to fame? The claim to fame is the one thing in my life that puts me on the map. Okay. Okay. Because I I've am never accomplished anything else. Okay. Okay. So So am you have my sure. permission to Huh? use my name. You have my permission to Okay. use Okay. my Shem Thank you. Prati. Thank you. אז אני אומר, אחרי שאני שומע מה שאימי אומרת, שהיא צודקת, כי אם יופיע באמת הספר הזה, זה יהיה פעם ראשונה שמישהו ידון במונולוגים פליילים יידיש in a systematic way. I must say that monologuing playing Yiddish is relatively famous because it was mentioned many times in the last 75 years by different people who read the text in public.
Hersch Grossbart, who was a very, very good artist who knew how to read Yiddish literature in public. He read Monologue in Plain Yiddish, and you can find it in the internet. But as Amy says, that I said, there was never a commentary, a translation, an analysis of the importance of Monologue in Plain Yiddish. In the article I prepared for Yeda Am, for the journal Yeda Am, I used the first time we mentioned Aaron Seitin in his monologue in one of our meetings. And I prepared the article for Simcha Siani and Yeda Am as an introduction to our work during weeks about Monologue in Plain Yiddish. So in the article, which will be published, I hope, in Yeda Am, in the last number, I think, of Yeda Am, I am only writing a kind of introduction why Monologue in Plain Yiddish is an important literary creation. And to make it a long story short, the bottom line is that Monologue in Plain Yiddish is a literary work which is at the same time a historical document. And I'm trying to explain that in the article. You can ask me, how can you say that a literary document, a literary work is a historical document? If you say so, this is a kind of contradiction in the realm of humanities. Either literature or historical document. How can you speak about a literary creation as a historical document? Can some of you explain it to me? How do I dare to speak about literature as a historical document? Nechama. Because it das hat das ist Jiddisch via Transformatia. Wie hat Jiddisch hat geändert in Amerika? Hat sich geändert. Hat sich geändert. Und wie soll zu like a Standpunkt wegen das jiddische Leben und wie soll ein Unterschied after der Mensch in Amerika versteht nicht die Unterschied, weil hat vergessen. Okay. Yeah. But I will, אני אקשה עלייך. I will make it harder for you. Monologue in Plain Yiddish
is a literary work. So how do I dare to say that it has historical importance? Amy? Amy שומעת? And sorry, I couldn't unmute. I'm not sure. אוקיי. ורה? ורה אינני- שומעת? כן. כן. אינני בטוחה. אוקיי. So, אם אימי וורה אומרות אינני בטוחה, אני חייב להסביר קצת. לא הרבה, אבל קצת. האם אתם חושבים שלספרות יידיש במאה ה-20 יש חשיבות היסטורית, אף על פי שספרות זה כאילו המצאת הדמיון? ורה. לא. ספרות זה משהו אחר, לדעתי. הוא צריך להשפיע לרגש של בן אדם. אז עושים את זה לא רק באמצעות איך זה, להראות, בואי נגיד, כמו במראה, כן. מה שיש, כאילו, לא, זה לא זה. מה זה לא זה? אולי תסבירי מה את מתכוונת. זה לא מה. ספרות היא לא מה. ספרות זה לא מראה של את המצב. אוקיי, נתנאל, מה אתה אומר? אני חושב שאומנם ספרות היא לא ארכיון והיא לא מסכמת את כל מה שקרה במין צורה יבשה ומסודרת, כן. אבל היא כן, בדרך תלוי איזה, כן? כמובן שיש ספרות שלא, אבל יש מין ספרות שגם מתארת את הלך הרוח שהייתה באותה תקופה, ואת תהליכים שאולם לא זוהו מבחינה, כאילו בצורה של כתיבה היסטורית טובה ומסודרת, אבל כן קרו. כמו שראינו בטקסט הקודם, וגם שאנחנו רואים עכשיו, דעיכה של תרבויות. אני חושב שכל תרבות... ולגבי אהרון צייטלין, לגבי מונולוגים פליינים יידיש, מה אתה אומר? אני אמרתי שאני חושב שכל תרבות במובן מסוים מתארת את מה שקורה לה בזמן אמת, גם בצורה של ספרות ואומנות וקולנוע ודרכי ההבעה השונות, כמובן אוקיי. שמתייחסות למציאות. אוקיי, תודה. אם נסכם מה שאתם אומרים, ואני באמת מסכם ולוקח מה שאתם אמרתם ומנסה לתת לזה צורה במשפטים שלי, אמנם באופן כללי ספרות זה לא תיאור יומיומי של מה שקורה, אבל ספרות עוסקת בתופעות היסטוריות ברמה אחרת. בזמן שההיסטוריון מדבר על עובדות שקרו פה או שם, על אישים שעשו כך או אחרת, ספרות, הערך ההיסטורי של ספרות נמצא ברמה של מחשבות, רגשות, שפה שמסגירה את אופן הבנת
העולם, אם להגיד את זה קצר וישר, הערך ההיסטורי של ספרות באופן כללי הוא בדרגות הקשורות לרוח האדם, לרגשות, למחשבות, לשפה שבה הדברים נכתבים, שגם לזה יש ערך היסטורי חשוב. אלא מה, או איך שאומרים היום, אלא מה, או איך שאומרים ברדיו, בתולדות מדעי היהדות, לצערי, יש קומפרטמנטליזציה, מכירים את הביטוי? יש חלוקה נוקשה ל-compartments, חלוקה נוקשה לתחומים שכאילו אין בהם קשר. היסטוריונים בימינו, ועוד יותר קודם, לא מעריכים את הערך ההיסטורי של הספרות היפה. וסופרים שכותבים ספרות יפה, לא תמיד חושבים שמה שהם עושים יש לו ערך היסטורי, אלא רק ערך רגשי. בדוקטורט שלי, שכתבתי לפני, כמעט שכחתי כבר, 46 שנה או משהו כזה, אני מעריך בדיון עד כמה היסטוריונים אין להם מושג איזה עובדות היסטוריות הספרות יכולה ללמד אותם. הקומפרטמנטליזציה הזאת, שהיסטוריונים לא מתייחסים לספרות שנוצרה בזמנם, מצא את ביטויה הקיצוני והלא נכון באחת העובדות שמזעזעת אותי עד היום. מי שכתב דוקטורט, וכרגע חמק לי שמו, על זגלנביה, על גורל היהודי בשואה בזגלנביה, שבה היה כלול סוסנוביץ' ודירו של קצטניק. מי שכתב דוקטורט על תולדות יהודי זגלנביה, הוא גם השתמש בספרי קצטניק כתעודה היסטורית. וכאשר הוא הגיש את הדוקטורט לשיפוט, רצו לפסול את הדוקטורט שלו. למה? מפני שהוא מסתמך על ספרות יפה גם. אף על פי שבדוקטורט יש ניצול מקסימלי של המקורות ההיסטוריים, כל מה שנכתב על זגלנביה. אבל מכיוון שהוזכר קצטניק והיצירות הספרותיות שלו, היה מישהי שרצתה לפסול את הדוקטורט. בסוף הוא לא נפסל. זוהי דוגמה קיצונית
איך היסטוריונית שהייתה שופטת, אחת ההיסטוריונית שהייתה שופטת בדוקטורט הזה, רצה לפסול מה שקצפניק כתב, הספרות שלו כתעודה היסטורית. מישהו רוצה להוסיף משהו, או שאנחנו עוברים הלאה? Ich will nur sagen, als ihr darf schreiben etwas wegen nicht okay Neues. Echt. רגע, אני רוצה להבין. ihr sagt, als ihr darf schreiben, wegen ihr oder wer? darf schreiben wegen nicht kein neues wie ein historischer Dokument? Nein, wie... מה את אומרת? Nein, wie, was tut Say it in sich... English. I'm suggesting that you write an essay or something about what we're reading, Sholem Aleichem, written in 1907, and was, unfortunately, was tut sich halt in die school. Was, Okay. it's what you yeah. are saying, Nechama, is you are suggesting that someone, mustn't be myself, someone should write about the historical value of Sholem Aleichem's Nishto Kainayes compared with what is happening today. But in order to do that, we have to wait that someone will write a literary work about what happens today, so we can compare the historical value of literary creations about what is happening at the beginning of the 20th century and today. That is what you say? Yeah, but then I remembered you said it's black humor, so I don't think I don't think it's maybe appropriate to write, because you said it's black humor, yeah? What is black humor? Ihr hat gesagt, dass die Meise von Sholem Aleichem is black humor. Okay, but it doesn't matter. That doesn't matter about the literary value of Sholem Aleichem's creation as a historical document. Black humor is a way of presenting what is happening, but this does not discard the historical value of what Sholem Aleichem writes. Okay? Okay, yeah. Okay. עוד מישהו רוצה? כן, אמי. Yeah, what Nechama just suggested just made me realize something, I think, or think of something. Because my first thought One moment, Amy. What is Nechama suggesting you say? I'm asking you. Okay. That someone write a comparison of the Sholem Aleichem story to what happened today. Oh, I'm sorry, but actually it was what you said, that first someone needs to write something literary about what's happening today. Right. But then that just made me think that I don't think anybody can do that. You know what I mean? I don't think there's a literary author today who can do it for a while, for a long time. And so it made me wonder, how did Sholem Aleichem, was he writing in the time of a pogrom, or of course, right after? in 1905, there How were could he terrible pogroms. Yes. Yeah, but this didn't occur to me until just now, because today I don't know that there's any writer who can sit down and write a story now today, 1 month later. So what Amy is saying
Amy is saying two things. Amy אומרת שני דברים. דבר ראשון, אני שמח שהיא אומרת את זה עכשיו. Amy was not מודעת, she was not conscious that when Sholem Aleichem wrote נשתוק העיניים, he did that as a direct consequence of the pogroms which happened in 1905. And these pogroms were so horrible that Mendele Moicher Sforim, the father of Yiddish and Hebrew modern literature, who was at that time in 1905 living in Odessa, the pogroms in Odessa made him flee from Odessa and went to Schweiz. How do you say Schweiz in English? Switzerland. To Switzerland. So what Sholem Aleichem did in Nishtok Ainayes was a direct reaction, a literary reaction to historical events in his time. The second thing, and Amy was not aware, she says, about that, and it's important to say that it's a direct reaction. The second thing which Amy says is that, and it's interesting what you say, Amy. Amy says she's not sure that today we have a Yiddish or Hebrew writer, if I understood, Yes. who will be able to write a literary work about the war in the state of Israel. A literary work about that. Right. Maybe because you need, I am adding, maybe because you need a perspective of time. Or maybe we have not many Sholem Aleichems today, or many Aaron Zeitlins today. This is what you said. Yeah, I heard or read an interview with an Israeli writer, and I'm not going to say who it was because I don't remember the interview well enough. I might be misquoting or something. Okay. But he said something like he can't even write now. He can't even he's a writer who can't do his work now because it's too traumatic. That's right. And because of that, I said, what is happening today is so terrible and so frightening. Yeah. That literature and writers need a great perspective of time. Maybe in 50 years from now, 20 years from now, someone, and I'm sure, some writer or many writers will write about a literary work, about what's happening. But the things are too crude now. And Amy heard an interview, and this is a phenomenon, we feel it today, that no one is able to go and do his work because of what is happening. Okay, so when Yeda Am, the Journal of Folklore, will appear, if the article of our Zoom work will appear,
I will tell you, so if someone will be interested, what came up from one of our sessions, could read it in Yeda Am. I guess that if and when the last journal of Yeda Am will appear, it can take a couple of months until the end of the year. I asked Galia Shauli, who helped me to write the article based on our Zoom, to edit with her excellent Hebrew the text. So let's hope that when it will appear, it will be a good introduction to all we did about monologue in plain and Yiddish afterwards. Okay. אוקיי, ברה, העלית את הטקסט. נשתוק העיניים. ברה? כן, כן. הטקסט על המסך, אבל לדעתי כדאי לקרוא את מה שקראנו בסוף, הביטוי האחרון, כי לא תרגמנו עד הסוף. בסדר, אז תגידי בטקסט איפה הסימן, יש סימן? רגע, אני אעשה סימן. זהו, עשיתי, לדעתי רואים את זה. טוב, כולם רואים את הטקסט? נתנאל, כן, אתה רואה? כן, כן, גם אני רואה את הטקסט. אוקיי, אז נחמה, החזן שלנו, תקראי את המשפט שקראנו ולא תרגמנו. Mir kommt rein zu dir in Stub rein mit der Fartiker Bombe ungefüllt זה המשפט האחרון שקראנו? כן, נכון. כן. מתאפרתי כבומבה, הלאה? ungefüllt Dafke nicht mit Matzemehl, nur mit Pulver und mit צ'ווקס. צווייקס. כן, כתוב צ'ווקס, אבל ביידיש אנחנו אומרים צ'ווקס. עד פה. לפני שנחמה מתרגמת, אני רוצה להזכיר מה שנחמה אמרה היום בהתחלה. כאשר אני שאלתי, האם יש ערך היסטורי לנשתוק עינייס, נחמה אמרה, אבל אתה, שיינטוך, אמרת ששולליכם כותב הומור שחור. וכאשר נחמה אמרה את זה, היא כאילו רצתה להגיד, הומור שחור לא הולך ביחד עם ערך היסטורי. אבל זה לא נכון, מפני שערך היסטורי זה עד כמה הטקסט של שלום עליכם משקף, reflects, משהו
שבאמת קרה. הומור שחור זה הסגנון של מה ששולם עליכם כתב. סגנון כתיבה ועובדות היסטוריות הם שני דברים שונים. אתה יכול לתאר עובדה היסטורית, למשל רגש או מחשבה, בהומור שחור, בתיאור ריאלי. הסגנון לא אומר לנו מהו הערך ההיסטורי. עכשיו נחמה תתרגם ואנחנו נראה ששולם עליכם משתמש בהומור שחור, אבל הוא מתאר משהו שקרה ואיך זה קרה. תתחילי נחמה לתאר 2-3 מילים ביידיש. נקומט rein zu dir in Stub. Rein mit der Fartikir Bombe. עד פה. So one comes in to you in right in the house or in the house Right. with a ready-made bomb mit der Fartikir Bombe. מה זה פרטיקה? It's already made. It's Mit a ready bomb. Yeah, a ready-made bomb. Yeah. So, a ready-made bomb, if someone comes to your house and has in his hand a ready-made bomb, it doesn't matter if it happened or didn't happen, but this is a realistic way of describing a pogrom. But then, in continuation, Sholem Aleichem uses black humor. What does it say, Nechama? Ungefüllt dafke nicht mit Matzamel. תרגום? Not filled, especially not filled, or specifically not filled with matzamel. This is the black humor. So if Shalom Aleichem says a person comes to your house with a ready-made bomb, this is a fact. But in the bomb, he says, there is no matzamel. This is the black humor style. But the black humor style doesn't annulate the fact that someone come to your house to kill you, which this is the meaning of a pogrom. תמשיכי. No, רגע, מה זה מצמל? מצמל זה קמח מצות שבה עושים מצות בפסח. אם אתה ממלא פצצה במצמל, אתה לא תהרוג אף אחד. מל זה קמח. איך אומרים קמח באנגלית? flour. מצה, which means קמח מצות. זאת אומרת, יש לנו כאן, בסגנון של שלום עליכם, תיאור של פוגרום, שהוא תיאור מעורב של סיפור עובדות היסטוריות, שבאים להרוג אותך, עם סגנון של הומור שחור. אבל ההומור השחור לא מבטל את העובדה שהפוגרומים של
של ראשית המאה, היו פוגרומים שבאו להרוג ושהרגו באמת אנשים. תמשיכי. Nur mit Pulver und mit Zwickes. צ'ווקס. כתוב Schweckes. צ'ווקס, אבל אנחנו נקרא את זה צ'ווקס כמו שאומרים ביידיש. אז אומר שולם עליכם, אותו אדם שבא לבית שלך עם פצצה מוכנה, היא מלאה לא בקמח מצות, אלא בחומר פאודר, פולבר, בחומר, איך אומרים? נפט? Gunpowder? כן, חומר נפט? גן פאודר, זאת אומרת בחומר שמתפוצץ, ועם מסמרים, שווקס. הצ'ווק זה מסמר, הרבה שווקס. אז באותה פצצה יש חומר מתפוצץ ומסמרים. למה מסמרים? כמו היום. כשאתה עושה פצצה ויש בה מסמרים, ברגע שהפצצה מתפוצצת, אתה תיפצע או תהרג על ידי המסמרים שעפים בכל הכיוונים. עכשיו, אם אנחנו שואלים את עצמנו, האם התיאור של שלום עליכם, התיאור הריאליסטי, שאנשים באים להרוג אותך, נכנסים לבית שלך, כמו שקרה בימינו, ובאים לפוצץ פצצה עם מסמרים שיעופו ויהרגו אותך. אין הרבה הבדל בין ימינו לבין התיאור של שלום עליכם. ולמה אני אומר שאין הרבה הבדל? בטח שמעתם, for sure you heard in the radio, that there is a film of 47 minutes made on the basis of the photographic apparatus the killers had on their body when they came to kill Jews. Did you hear that? Yes. Ken. And this film, there is a big discussion in Israel whether it should be shown to everyone in the world and in Israel. The film was shown to periodists abroad and to Knesset members, parliament members in Israel. Did you hear what these parliament members said after they saw the film? No. Okay. I'm sorry, what film? אני מדבר על סרט של 47 דקות שהוכן בארץ על מה שהעזתים עשו בקיבוצים על סמך מצלמות שהמחבלים נשאו על גופם בזמן שרצחו 1,400 אזרחים ביום אחד בשמחת תורה.
העזתים, המחבלים, שכנראה תכננו צעד צעד כל מה שעשו באותו יום של שמחת תורה, גם דאגו ללבוש מצלמות על גופם כדי לצלם בזמן אמת את מעשי הרצח שלהם. את הסרט הזה, שכנראה בארץ ירכיבו ממצלמות גוף של העזתים שתפסו ולא הרגו. את הסרט הזה הישראלים הכינו והראו לחברי כנסת בכנסת. אני שמעתי ברדיו, קודם כל שלא כל חברי הכנסת היה להם הכוח והאומץ הנפשי להיכנס לאותו אולם לראות את הסרט. ואלה שנכנסו, רבים מהם לא עמדו נפשית במה שהם ראו ובמה שהם שמעו. כי מצלמות הגוף האלה של המחבלים גם הקליטו את הזוועות, מה שנעשה ומה שהקורבנות השמיעו בזמן שרצחו אותם. ברדיו שמעתי שחברי כנסת לא מעטים נאלצו לצאת באמצע, והיו כאלה שחזרו ונכנסו לראות וחזרו ויצאו. תארו לעצמכם, you must figure out to yourself how terrible and horrible this film is. And one of the arguments today is that in order to keep the honor of the victims, it is better not to show the film to everyone. Only to communication people, periodists, who will be able to explain that Hamas did what they did not as a liberation fight for their independence, but such actions as one can see in the film is even under the level of bloodthirsty animals. This is not a fight for a liberation. I would say that I don't think I will be able even to try to see such a film, because in the radio there were very many descriptions with a harsh censorship, because it seems that such a bestial
such bestial deeds in Simchat Torah, no one until today was able to describe or to comment. כן. אוקיי. נחמה, עוד משפט? Unmezogt zu dir. And they say to you, They perhaps Um, means those who come with a bomb. Let's see. Yeah. כן. I don't know what this is. We Ruki, will see in continuation. כן. Ruki Verch. Ruki Verch. אוקיי. Um, Vera, Ruki Verch. Hands up, right? ידיים למעלה. Hands up. okay. ידיים אוקיי. למעלה. הם נכנסים עם הבומב ואומרים לך, ידיים למעלה, רוקי ורך. הלאה, נחמה. Getzia ruft das on something Seu, שאו ידיכם. Seu? שאו. Oh, Seu, okay. Seu Yedechem. שאו ידיכם. Hands up. In Hebrew. שאו ידיכם. Hands up. It's a very Bible way of saying hands up. תמשיכי. Is that das is in Tanakh geschrieben? Seu Christus ist geschrieben in Tanach, aber שאו זה תרימו בעברית. ידיכם תרימו ידיים. אם זה כתוב או לא, אם מישהו מכם יכול לשאול את גוגל, לכתוב שאו ידיכם ולראות מהו המקור. את המילה אולי שאו נתנאל עצמה יכול אני לנסות. יודע מה? שיש. את המילה שאו עצמה אני יודע שיש בספר תהילים, שאו ראשיכם וינשאו פתחי עולם, יפה. ויבוא מלך הכבוד, אבל אז אם יש אני שאו מאמין. ראשיכם, גם יש שאו תרומה, כאילו תרימו תרומה. שאו תרימו ידיכם, אם ידיכם כתוב או לא כתוב בתנ"ך לא חשוב, אבל ראשון לשאת. לשאת, להרים. כן. Mhm. Now, the question I want to ask myself and you, and we agree that this is a Tanakhic way to say hands up. Why do you think that Sholem Aleichem, instead of saying in a simple forms, hands up, hebt euch die Hand. Instead of that, he's using a word, a Hebrew word with Tanakhic connotations. מה אני אתם יודע. חושבים? כן? Can I try to answer? נתנאל. אני יודע עם הרבה כתבים מהתקופה הזאת שנכתבו בעברית, העברית לא הייתה כל כך מפותחת. נגיד עכשיו אני קורא ספר שנכתב לפני מלחמת העולם הראשונה, כן. והוא כאילו, העברית שם מאוד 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 קשה לישראלי היום, היא לא פשוטה. גם אני נכון. לוקח לי המון זמן לקרוא עברית כמה... מליצית, נקרא לזה עברית מליצית. בספרות עברית לפני המאה ה-20, אנחנו יודעים שהשתמשו הרבה מאוד בשפה תנ"כית. מכיוון שהשפה העברית המודרנית עוד לא הייתה קיימת. אבל השאלה שלי, נתנאל, היא, זאת אומרת, מה שאתה אומר, אתה רוצה להגיד, כאילו שולם עליכם לא היה לו אפשרות, הרי הוא כותב ביידיש. אז יש פה שתי שאלות. למה הוא לא אומר ביידיש, היי פטויב די הנד, תרימו ידיים? שאלה שנייה,
אם הוא כבר אומר את זה בעברית, למה הוא משתמש בשפה תנ"כית? רגע, אז אז יש לי אתה, שאלה על מה רגע, שכתוב רגע, פה. אז אתה נתנאל טוען שלשאלה השנייה שלי, התשובה היא שאם שלום עליכם רצה להשתמש דווקא בעברית ולא ביידיש, לא הייתה לו ברירה אלא להשתמש בשפה תנ"כית, כי זו הייתה העברית שבמאה ה-19 גם הוא ידע. רצית להגיד עוד משהו? נתנאל. כן, שאני, כאילו, מה שהיא כתבה לגבי שאו ידיכם, זה נמצא בתוך סוגריים, כלומר, זה איזה מין תרגום לרוקי ורס. רגע, למה זה היא? מה זה היא כתבה? היא אמרה, התכוונתי. מי זה היא? גציה, זה הוא. אבל מה שהיא גציה זה קראה. גבר, כן? בפעם שעברה סיכמנו שגצל וגציה זה אותו אדם, ושהוא גבר על פי הטקסט של שלום עליכם. עכשיו תגיד נתנאל. אז אני שמה אומר, שגצל אמר היה בסוגריים אז זה תרגום לרוקי ורך שהיה כתוב קודם. נכון, זה תרגום עברי לרוסית. בדיוק, ולפחות לגבי העברית, למה הוא משתמש בשיאו ידיכם? יכול להיות שהביטוי ידיים למעלה פשוט לא היה קיים לפני. איזה כאילו ביטוי? ב-1905 הוא כתב את זה. לא, זה לא ב-1900. מתי זה נכתב? לא ב-1905. 1907. הפוגרום שבע. היה ב-1905. כן. אז מה הטענה שלך? הטענה שלי זה כן יש את השאלה למה הוא משתמש בביטוי רוקי ורך, ולא במה שאמרת, שיותר פשוט. לא, הוא משתמש רוקי ורך זה בסדר, מפני אה. שהפוגרומשיקים הם רוסיים, הם אה, מזרח אירופים. השאלה שלי למה הוא, והנה קיבלנו תשובה, מכיוון שאלה שעושים את הפוגרום הם לא יהודים, אז הם לא יגידו ביידיש, או זה טבעי שלא יגידו ביידיש, היי פטויבדיהם, אלא רוקי ורך בשפה של אנשים לא יהודים. אבל למה התרגום הוא לא ביידיש? למה בתרגום הוא לא כותב בסוגריים, היי פטויבדיהם? את זה הוא כן יודע להגיד ביידיש, אבל הוא בוחר להשתמש בביטוי תנ"כי. הדרקושיה לדוכתא, חוזרת השאלה שלי, למה הוא בחר בעברית תנ"כית ולא לשים בסוגריים את התרגום ביידיש פשוטה? ורה? לדעתי אנחנו קראנו גם קודם שגציה כל הזמן ציטט את התנ"ך. אז כנראה תני לנו דוגמה. יפה, תני לנו דוגמה. כאשר הוא נתן מי ימות ומי... כן, אז הוא מצטט מהתפילות. כן. אז כן. כל הזמן כאשר שניידר, איך קוראים לו? החייט ממזרח אירופה, כן. לא, אומר שגציה אמר, אז גציה תמיד אומר משהו מתנ"ך. אוקיי, אם כן, ורה, אמרת דבר חשוב ביותר. מה ששלום עליכם עושה, הוא שומר על קלסתר אישיותו של אותו גצל או גציה, שאותו הוא מצטט יותר מפעם אחת. והוא כנראה אחד שמכיר את המקורות. זאת אומרת, התשובה היא לפי מה שוורה אומרת, וזה מאוד מובן, גציה או גצל, האיש הזה יודע את סידור התפילה, יודע
את המקורות, והוא מכניס ביידיש שלו מקורות בעברית. והנה ורה נותנת לנו תשובה מלאה לשאלה שלי. מישהו רוצה להגיד על זה משהו, או מסכימים כולם עם ורה? יש לי נתנאל? רק שאלה, אני זוכר, הגצי הזה יש לו עוד הערות, נכון? לאורך ממש כל החיבור. ורה, את יכולה למצוא עוד הערות שלו? כן, אתה מצאת, נתנאל? אני זוכר שהיה, מהקטע שבו עברנו למכתב של החייט הרוסי, כן. היה. אז ורה, את יכולה לנסות למצוא? אה, או שניתן לנתנאל להשלים את הטיעון שלו. נגיד שאותו גציה גצל, כן, כל הזמן ורה, את יכולה לעלות מצטט. עוד למעלה? אז שנייה, זה פשוט לגלול. יופי, תנסו רגע. למצוא. לא, עוד למעלה? אתם טוענים או. פה טענה מאוד מעניינת וחשובה. או, מי ברש ומי ומי במגפה? נכון, נכון. לא, אבל זה לא נמצא בתוך זה- סוגריים. אני מחפש הערה שהיא בתוך סוגריים. לא, זה לא חייב להיות, נתנאל. כי אם זה בתוך אתה יודע סוגריים, למה לא? מכיוון למה שמה לא? שבתוך סוגריים מתרגם את הביטוי ברוסית הנזה. אבל גציה לא רק נתנאל? מתרגם. זה היה בטקסט שאני פעם הראיתי שהוא היה אצלי בוורד. את וזה, גם זוכרת ורה? לא, מה את טוענת, ורה? אני מצאתי גם טקסט בוורד מאיזשהו... ומה כתוב שם? לא, אני לא זוכרת, לא, זה אותו טקסט, רק לא בקובץ PDF, זה היה בוורד, וזה היה עם תרגומים מילות ברוסית. זהו, כנראה שזה מה שאני זוכר. כן, אז כן, זהו, אז ממה שאני זוכר, בגלל שזה תרגום, ובגלל שזה כן. תרגום מאוד מאוד ישן, אז הגיוני שהוא ישתמש ומה שהוא הכיר פשוט בתרגום מהסידור של התפילה או מהמקורות. ובגלל שעדיין לא הייתה עברית מודרנית, או לפחות נכון, צבא שתרגם ישירות את הביטוי hands up בעברית, נכון. כנראה שזה פשוט מה שהוא הכיר. אני לא יודע אם זה היה בדיוק. דווקא בכוונה. אתה מבין למה אני מתכוון? אני מבין, אבל האם אתה מסכים לטענה שהציטוטים מהמקורות זה דרך לאפיין את הדמות הזאת? אם זו דמות אז כן, ואם זה רק מתרגם אז לא. כן, אבל את זה אנחנו רק יודעים ברגע שאנחנו רואים שהוא משתמש כל הזמן בציטוטים מהמקורות. ולא הכל תרגום אצלו, בכלל לא. הוא משתמש במקורות גם כשאין שום דבר בשפה אחרת. אוקיי. נחמה, There's משפט also, הבא. I'm sorry. כן, אימי, כן, בבקשה. The European tailor in his letter, he says, a modner Mensch ot der Getzia. And then he says, he lost a couple of children, and then he says, nor kommt zu Gleichwertel oder a Posuk, habt immer weg der Ruach. הנה, אז מצאת ציטוט מעניין שלא כל כך הבנו אז אומרים כך, טיפוס מוזר הוא הגציה גצל הזה. קומט צו הגלייכוורטל, אם עסקינן, אם אנחנו עוסקים, אם בטקסט מגיעים לעניין של פתגם, או פסוק במקורות, חפתי מבק דרוח. ואז אני ניסיתי להסביר, חפתי מבק דרוח,
הוא נחטף על ידי הדיאבל, השט, או במילים אחרות, הוא מתרגש ונכנס in the proper mood של ציטוטים. אפשר לראות מה שאימי מצא עכשיו, וזה מאוד חשוב, שאם אנחנו מבינים חפתי מבק דרוח, שגציה גצל הוא is a big fan of proverbs and versicles. And if I am right, Amy found the ultimate way to describe who this type is, that he's very fond of proverbs and versicles from the Mekorot, and he uses them. תודה, אימי. So do you think, כן. do you think that Sholem Aleichem put in this character for a couple of reasons? I mean, for one, it's a little humorous sometimes. Yes. And then I think the other thing, I think Natanel said that I think Natanel said, refer to it as sort of carrying the culture. Right. A character who carries the culture. Right. Right. And I Okay. would say that Sholem Aleichem is very good in describing different types of people with different characteristics. So I think it's very plausible. Plausible, you say in English, what Amy says and what all of you said. We have understood a little bit deeper who Getzia Getzel is. Nechama, hala. Und zerspielt dir die Kapotte und nimmt zu bei dir, was du hast. Und Okay. ruft, עד פה. ומצשפילת דיר די קפוטה ומנם צו by dir was du hast. Here there is, I think, a continuation of the description of the pogrom. מצשפילת דיר די קפוטה. תרגום? and The people who entered into your house with a bomb. I don't really know what zerspielt Who can is. help Nechama zerspielen die Kapotte? Unfasten, unbutton, Unbutton. unbutton. Unbutton the capota. Mhm. It seems that a capote, which is a long dress, has buttons, and you close the capote on yourself by closing the buttons. Zespielen means to open the buttons of your capote, which means they undress you. Those people who came to do the pogrom with a bomb, they undress you. ומה עוד נחמה? Und nimmt zu bei dir, was du hast. תרגום? And they take away Right. and from you what you have. What you have, which that seems to be
a continuation of a description how you are robbed by those who came to do the pogrom. Now, I would not be surprised if in the film of 47 minutes made by the photographic apparats of the people from Hamas, there are, between other terrible things, also similar modes of robbing you, of undressing you, of mutilating your body. תמשיכי נחמה. Ruf mich Knackniesel. What is the first word? Ruf mich Knackniesel. כן. Ruf mich Knackniesel is an idiom, a very well-known idiom in Yiddish, which I will try to explain, even though I would prefer that we will find it in a dictionary. Someone of you can look in Weinreich the word Knackniesel. Yeah. ואיך זה בעברית? אתה יכול... אין בעברית. Knackniesel Oh. means, if I am not mistaken, the instrument with which you break nuts. Ken, nutcracker. Yes, call me nutcracker, but this will not help. Here, I have it. Yeah, ich hab das in Weinreich. כן, מה כתוב? Okay. Okay. Ruf mich Knackniesel. And call me what you want. I don't care. Okay. That's the exact translation. So the people who came in your house to make a pogrom do all the things Sholem Aleichem says, and you can call me nutcracker, it doesn't matter. They will do it, and you will not be able to change the fact that the pogrom is a pogrom. Ruf mich Knackniesel is an idiom, and Weinreich explained it very well. It doesn't matter what you did. It doesn't matter how you call me. This is what the pogrom does to you. עוד משפט. רגע, מה השעה? רגע. טוב, יש לנו עוד 6 דקות. כן. Anummelten seinen rein zu mir 2 Chevreleit, gesagt mit mir dem Posuk und zugenommen bei mir die Maschine. Okay. תראו. Now, the tailor of Eastern Europe is relating one case of what happened to him during the pogroms. The Targumim. Anummelten. Once upon a time, during the pogroms, Okay. Seinen rein zu mir 2 Chevreleit. It came in to me, or in came into me, yes. Two
I don't know how to take Hevrelite. Is it, Okay. Who can help Nechama to translate Hevrelite in the context of what we are reading? would it be companions? Companions? No, it's No? not in- Okay. no. Okay. מי יכול לעזור? מה זה לייט? לייט בא מגרמנית. בגרמנית אומרים לויטה. אנשים. אבל חבר'לייט זהו ביטוי טעון ביידיש, ויש לו כמה תרגומים אפשריים, תלוי בקונטקסט. כאן הקונטקסט הוא אנשים לעשות פוגרום שנכנסו אצלו לבית. למשל, חבר'לייט in Yiddish can mean, not in this context, חבר'לייט can mean people who are members of a society. חבר'ה the society. חבר'לייט, okay? Let's say people who are members of the society of painters, but not here. Because the context here is a context of a pogrom. So, once upon a time, entered into my house, איך כתוב? הפור חבר'לייט? Zwei. Zweche. two, איך אומרים? בריונים באנגלית. בוליז. איך? בוליז. לא מכיר את Bullies. המילה. Oh, bully. Uh-huh. איך אומרים? איך זה באנגלית? אני לא מכיר את המילה הזאת. בוליז. בוליס, right. אז Oh. פעם נכנסו לבית שלי two bullies. כן? So he's למה using אנחנו, this. רגע, למה אנחנו מתרגמים או רוצים לתרגם בוליס? מפני שהקונטקסט הוא קונטקסט של אנשים שבאים לעשות פוגרום. ורה, מה אמרת? אני No, לא, that was Amy. רגע, ורה אמרה משהו, מה את אומרת? לא, ורה? לא, אני לא אמרתי כלום. זאת אימי, מה הייתה את אומרת? אימי. זאת אימי רצתה אימי, להגיד. מה את אומרת? So is he using Hevrelite In a ironically? negative way. Okay, but And there is so it's Hevrelite in a positive way, members of a society, right. of a society who uses to do something professional. But I was here, wondering, yeah, yes, Amy, I didn't know if this was another example of Oh, the black right. humor. if you are Because- asking whether Sholem Aleichem uses the term Hevrelite as part of his mode to use black humor, it can be. Why? Because, as I said, the term Hevrelite can be understood positively or negatively. But in the moment the term Hevrelite has a double meaning in Yiddish, until you realize that it is negative, you can think perhaps it's positive. So we have here a play with the possibility of black humor. Okay, I just want to say that in Weinreich's dictionary, the singular is der Chevreman and the plural is the Hevrelite. Thank you very much, because you are clarifying the negative way. When you say a Chevreman, it means in Yiddish also
both possibilities, but more the negative one. There is a Hevreman, he is a shrewd trickster. Okay? So I think that we should finish here. Yes, but if there is a question or a comment, please say it now. Just to be, oh, Okay, sorry. Amy. Just to be clear that light is the plural of man, like Right. Landsman, Landslight. Right, right. Okay. And it comes from Leute, which means people in German. אוקיי. לי יש שאלה. אני יודע כאילו שמשתמשים בביטוי חברמן, בדרך כלל באופן מאוד חיובי, כלומר שמתארים מישהו שמשתלב בחברה ובתוך שנייה מצליח, הוא מאוד מאוד חברותי, אז הוא חברמן. לכן כן. אתה צודק, נתנאל, ולכן אמרתי שגם בסינגולר, ביחיד, יש לו שתי האפשרויות. כן? אבל כאשר אומרים חברמן, כן, בצורה חיובית, יש לזה גם צליל שחיובי, אבל מתוחם, או חיובי, אבל לא אנטי מוסרי, אבל אחד שיודע להסתדר בצורה חיובית. אחד שהוא שלילי גם, כן. Merhaben gehad der Kundes, der Right. Kundes, in Chaim Gradas, Zeta Zeneniklach, Efscher, Right. gedenkt nicht. Okay. Und der Stiefer, der Jungatsch, Right. ja? Okay. החברמן והקונדס יש להם שדה סמנטי משותף במקצת. יופי. היום עזרתם לי מאוד, ועזרתם לי להבין דברים יותר לעומק, ואני מודה לכולכם. אנו ניפגש ביום שני, ונמשיך להתעמק בשולם עליכם, שכמו שאתם רואים, יש ביידיש שלו עומק גדול מאוד. תודה רבה, ולהתראות ביום שני. תודה רבה. תודה רבה, השם רבה, תודה רבה. להתראות, להתראות. אוקיי. תודה רבה. נתנאל, זייד אני מרקס. מקווה שתוכל לבוא גם ביום שני אולי. כן, מישהו רצה להגיד משהו? Good Shabbos, Shabbat Shalom. שבת שלום. שבת. Okay, bye-bye. Stay safe. ביי Stay ביי. safe. כן, כן. צריך לסגור את ההקלטה. בהקלטה. כן, אני סגרתי. אוקיי, תודה רבה. בטוחה? תודה רבה. ורה, את בטוחה? זה אצלי עדיין מראה שזה מקליט. מקליט? רגע. לא, אצלי... אוקיי, כנראה זה רק אצלי. רגע. אוף. אני לא רואה. אני צריכה... נכון, יש לך את השורה למטה? רגע, עכשיו יש לי שורה, אז אני יכולה פאוס, סטופ. אוקיי. סטופ ריקורדינג.